שלום, שמי נועה. לא הייתי שואלת אתכם מה ההגדרה שלכם לגירושים. סביר להניח שהייתם אומרים לי שגירושים הם פרידה מבן הזוג, או גירושים הם סיומם של נישואים, אבל גירושים הם יותר מפרידה מבן הזוג. בפרט כשיש ילדים בתמונה, אנחנו בעצם לא נפרדים לגמרי מבן הזוג שלנו. אנחנו היינו ונשארנו הורים משותפים לילדים, ואנחנו ממשיכים ללוות אותם כהורים לאורך כל חייהם. ולכן לא מדובר על פרידה, מדובר על שינוי מערכת היחסים. ומערכת יחסים, כמו כל מערכת יחסים, צריך לבנות אותה. ולכן גם את מערכת היחסים בתור גירושים צריך לבנות. הרי אין ספק, וזה דבר שכל מי שמתגרש אומר לי, שהדבר הכי חשוב לכם זה טובת הילדים שלכם. תמיד הדאגה הכי גדולה בגירושים היא שהילדים לא ייפגעו, ושההשפעה עליהם תהיה כמה שיותר מזערית. יחד עם זאת, עם הדאגה הזאת שהיא באמת מגיעה ממקום אמיתי ומאוד כנה, הרבה מאוד הורים עושים טעויות קריטיות שמשפיעים גם על איכות החיים שלהם וגם על איכות החיים של הילדים שלהם והיכולת של הילדים להתמודד עם הגירושים. מחקרים מראים שהורים שמיטיבים לשתף פעולה ביניהם אחרי הגירושים מגדלים ילדים בריאים יותר, מאושרים יותר, שמסתגלים בקלות הרבה יותר גדולה לגירושים. אז איך עושים את זה? אז לא, פשוט זה לא. זה דורש הרבה מאוד אומץ. לשים מאחור את כל הכאב והכעס, ואולי העלבון, הטינה, ובאמת להחליט שיוצאים לדרך חדשה. זה אומר לשים בצד קצת את האגו, ולהתחיל לראות ולחשוב על מערכת היחסים שלכם, שמה שמוביל אותה זה טובת הילדים, ולא מה שנכון לכם באותו רגע, ובטח לא הפגיעה בבן הזוג. וזה בראש ובראשונה דורש שינוי גישה. הרבה מאוד אנשים מגיעים למערכת הגירושים שלהם מתוך מחשבה ומתוך ראיית הגירושים כאיזושהי תחרות של משיכת חבל. במשיכת חבל, כדי לזכות, כדי לנצח, אתה צריך להפסיד. יש מפסיד ויש מנצח. בגירושים זה לא ככה. בגירושים יש שני מצבים. יש ווין ווין ויש לוז לוז. כל מצב שבו אחד מנצח והשני מפסיד והפערים הם מאוד מאוד גדולים, לאורך הזמן בהכרח יוביל ללוז לוז, למצב שבו שני הצדדים מפסידים ובטח הילדים שנמצאים באמצע. אין ספק שבתוך הגירושים צפות ועולות מיליון שאלות. החל משאלות של איך בעצם אני בוחרת עורך הדין, איך אני מתנהל מול עורך הדין, מה המטרות שלי במשא ומתן מול בן הזוג, לאן אני רוצה להגיע ומה הדרך הנכונה עבורי להגיע לשם. שאלות שנוגעות להתנהלות מול בן הזוג, איך ליצור מערכת יחסים טובה, איך להגיע לשיח שהוא מכבד ומפרה ומוביל אותנו לכיוון של הסכמות. וגם שאלות אחרות שנוגעות לבניית החיים מחדש. כי הגירושים זה בעצם סוג של פירוק של כל מה שהכרנו עד היום, כל החיים שלנו כפי שידענו אותם, בבנייה של משהו אחר. אני רוצה להגיד משהו טוב יותר, כי נכון, הרבה מאוד אנשים רואים גירושים כמשבר, אבל אני רואה גירושים כהזדמנות. זה בכלל לא משנה אם את או אתה הם אלה שיזמתם את הגירושים או שהם נכפו עליכם. זה קרה בגלל שמשהו לא עבד במערכת היחסים. משהו שם היה חסר. והגירושים זה הזדמנות לזמן את כל מה שהיה חסר, לבנות דברים מחדש בצורה טובה יותר. ולפעמים קצת קשה לנו לראות את האור, ולפעמים קצת קשה לנו לעשות את זה לבד. מה שאני עושה, אני מלווה אתכם מההתחלה של התהליך, אפילו מההחלטה האם להתגרש כן או לא. דרך כל מה שאתם עוברים, עד ליום שאתם מרגישים שבניתם את מה שרציתם והגעתם למנוחה והנחלה שלכם. הליווי מתבצע גם בפגישות אישיות, גם בטלפון עם זמינות מלאה שלי בכל דבר ודבר שתרצו אותי. אני מזמינה גם אותך וגם אותך להתקשר אליי עוד היום, הטלפון יופיע לכם כאן למטה, לקבוע איתי פגישה. אני אכיר אתכם, אתם תכירו אותי, ונצא לדרך חדשה. מאחלת לכם גירושים נפלאים. להתראות.